שיחקנו פה מול המדרגות שעולים פה ל לבית כנסת הארי, מול המדרגות, פתאום ראינו באמצע שאנחנו משחקים, פתאום ראינו יהודי שקראו לו לוי יצחוק. לוי יצחוק הוא היה גר פה בסביבות למעלה בצורה כזאת מהירה שאף פעם לא ראינו אותו. אנחנו מסתכלים, אנחנו רואים שרץ אחריו ערבי, רץ אחריו ערבי מהמדרגות מלמעלה עם נבוט ועם סכין, עם גזן, ופתאום הוא ראה שאנחנו ילדים, כן, אנחנו ילדים ואנחנו משחקים פה, אז הוא החליט לתפוס איזה ילד ולהרוג את איזה ילד. ערבי יצליח לתפוס אותי בדרך מפני שהוא רץ יותר טוב ממני. אז, אבל אני ירדתי פה, אני הייתי רגיל לרדת פה במדרגות מהר, ירדתי למטה ואני ראיתי שאני לא יכול להגיע הביתה, הוא יתפוס אותי. אז אני נכנסתי, ראיתי, הייתה דלת כזו, דלת שבורה פה בכניסה של, של בית כנסת אבריץ'. באתי לפה, מהפחד, דחפתי את הדלת ונכנסתי פנימה. לעמדה הזו קראו עמדת בלוגרונט, ועמדת בלוגרונט קיימת לא מ-1947 אלא משנת 36-39. ב-36-39 היה מרד ערבי, המרד הערבי שהוא היה גם כן, הערבים שרפו בכבישים, היו שמים מוקשים והיו פוגעים במכוניות ועצרו את התנועה. זה הייתה פה עמדה טובה מאוד, לא פעם אחת אני הייתי בתוך העמדה הזו, בתה שזה היה הקרבות פה, כשזה עוד הייתה עמדה, כשעוד הייתה בעמדה כסגורה. מפה עד המדרגות, לא עד המדרגות, עד הבית הראשון פה, היו שבע חנויות, חנויות של ערבים, של ערבים, לא של יהודים. ולמעלה היה, הייתה קומה למעלה, שגם כי גרו ערבים. והערבים האלה צלפו, כל הזמן צלפו על החלונות שלהם, על, על, על העמדה הזאת. היו, כל, היו במשך שלושה חודשים שהיינו במצור, היו הרבה קרבות. כמעט כל יום, כמעט כל יום. אם הם היו מצליחים פה, אז היינו עבודים. עבודים לגמרי. צפת לא הייתה שלנו, בכלל לא הייתה שלנו. עליתי למטה לבקש שיתנו לי לפחות שניים שלושה אנשים שאני אוכל לאייש פה ושם. באתי למאיר מיבר, אז אומר לי, בנימין, אין לי אנשים, ואני אומר, תשמע, אם אין לך אנשים, אני גם כן הולך הביתה. אני לא יכול להחזיק, עם האנשים האלה אני לא יכול להחזיק את הקו הזה, אי אפשר להחזיק, מפני שהם היו כל כך, הם ירו כל כך הרבה, למרות שהם אמרו שלא היה להם נשק ולא היה להם זה, הם היו, על כדור אחד שלנו, הם ירו אלפים של כדורים. אז אמרתי לו, אני לא, זה לא ילך, ואני עומד ומתווכח איתו. פתאום התחילו יריות, אבל איזה יריות? מתח של יריות כזה שלא שמענו אף פעם. מה היה המתח הזה? הם התחילו לרתק את כל הקטע. אני אראה לכם את הקטע, תקף תראו את הקטע. את כל הקטע שלי, מפה מלמטה, מהבית כפרות, עד הכביש העליון, עד איפה ש... עד המצודה. הם ירו מכל סמטה, מכל סמטה, יש פה סמטאות, והם רצו להתפרץ, בעיקר הם רצו להתפרץ מפה. מפה הם רצו להתפרץ, מפני שזה עמד להם כמו עצם בגרון, הבניין הזה. מטר יריות משהו נורא, אי אפשר היה, אם היית מוציא את האצבע החוצה, היו מורידים לך אותה. פתאום אני רואה את איפה שהדפוס, איפה שהאוטו הזה עומד על יד הדפוס, נפתחים שתי דלתות, דלתות גדולות כאלה,
ופתאום מתפרצים החוצה איזה 20, איזה 20 איש, כבר בפעם הראשונה שראינו עם כובעי פלדה, עם לבושים כמו צבא, ממש צבא. ואני עומד... הם היו ערבים צבאיים או שהגיעו מהכוחות של ברטגבר? בסוף התברר שזה היה עיראקים. זה היו עיראקים, צבא עיראקי, צבא עיראקי ששלח תגבור. אני היה את השמייסר הזה עם 70 כדור, אני הוצאתי את השמייסר מהעמדה ויריתי בתוך גוש של אנשים, ואתה ראית כולם נופלים, וחלק מי שלא נפל נכנס בחזרה לחנות, חלק התחיל לברוח לשם לכיוון הר הזה, ואז ליוויתי אותם עם הרימונים. כשהם התחילו לברוח לשם, אז זרקתי רימונים, ואני הייתי זורק רימונים 50 מטר. זרקתי רימונים לשם. אחרי שהעסק נגמר, אני מוכרח להראות לכם את הנקודה הזאת פה, זה, את החור הזה פה. מה לעשות? זה סתום, אני חושב. בקריאה ראשונה על ידי מועצת העם. בארץ ישראל קם העם היהודי, בא עוצבה דמותו הרוחנית, הדתית והמדינית, בא חי חיי קוממיות ממלכתית, בא יצר נכסי תרבות לאומיים וכלל אנושיים, והוריש לעולם כולו את ספר הספרים הנצחי. לאחר שהוגלה העם מארצו בכוח הזרוע, שמר לה אמונים בכל ארצות פזוריו, ולא חדל מתפילה ומתקווה לשוב לארצו ולחדש בתוכה את חירותו המדינית. מתוך קשר היסטורי ומסורתי זה חותרו היהודים בכל דור לשוב ולהיחס במולדתם העתיקה, ובדורות האחרונים שבו לארצם בהמונים, וחלוצים, מעפילים ומגינים הפריחו נשמות, החיו שפתם העברית, בנו כפרים וערים, והקימו יישוב גדל והולך, השליט על משקו ותרבותו, שוחר שלום ומגן על עצמו.